זהו, אני זקנה. זקנה? לא. צריך פשוט להתאים לך מולטיפוקל. יש כאלה ששומעים מולטיפוקל ונלחצים. אני מתאימה זוג עדשות מולטיפוקל באופן אישי, לפי ההרגלים וגם האופי. זה התאמה אישית עם טכנולוגיה מתקדמת, בינה מלאכותית, הכי חשוב, יחס אישי והסתגלות מיידית. וואו, זה חד, זה ברור, זה נוח. ראייה טובה היא לא מותרות, היא התחלה של כל יום טוב. ואני בכלל לא מרגישה זקנה. סליחה?